אמור, טוב, תכף, תראו, יש לנו פה, זה א', זה ב', זה ג', זה ד', אמור עמיאל מבאר יעקב, הביא לנו את כל הבקלאות, יש פה מפוזרות, וכל האירוע, למה אנחנו כל כך שמחים? כי יש סיכוי רב, בעזרת השם, כן, שתני לי איזה כותרת, משהו, שאופה, תראו את הפרם, איזה יופי של שראיסי נהרג בהתרסקות מסוק. מה אתם אומרים, רבותיי? למרות שהיה אחלה בקלאות, אבל זה לא הסגנון שלנו. אני רוצה לומר משהו לגבי איראן וההזדמנות שיש פה. עכשיו, ברור שיביאו מישהו אחר שיחליף אותו והוא יהיה אותו דבר, אבל אם אנחנו רוצים לנצח את איראן, המפתח הוא מה שקורה בתוך איראן. יש הרבה מאוד אזרחים איראנים לא מרוצים, יש קבוצות מיעוט מדוכאות, צריך איכשהו לעורר שם את הרחש בחש ולהתחיל לערער את השלטון, כי הדבר הכי טוב שיקרה זה שיוחלף השלטון, ואז זה סכנה למדינת ישראל. آنچه در مورد ما میگویند